שלום. עכשיו אני מתחיל את הסרטון הראשון על המהפכה התייסתית. זאת הייתה תקופה של התקדמות טכנולוגית ענקית מעבודה בשדה וחקלאות למכניקה. אז זה כך, המהפכה התייסתית היא הייתה מאוד מאוד קידמה את האדם, והיא בעצם, היה שתי תקופות במהפכה התייסתית. המהפכה התייסתית הראשונה, שעליה אני אסביר, עכשיו המהפכה הראשונה. בראשונה עמדה בריטניה, שהיא הייתה הכוח שהמציא. המציאו מכונת אריה שבערך שהרבה יותר עשתה מהר הרגה את הבד, כאילו תפרה. והם המציאו כל מיני דברים, אבל לכל דבר היה מודרני, כמו קורקינט, מחשב, ואפילו לגלובוסים, אם יש לכם בבית או למפה, יש קשר כלשהו אפילו לדלתות יש קשר למהפכה התייסתית. מודרניות. או חלונות. מודרניים. או לתריסים. לכל דבר יש קשר איכשהו היום למהפכה התייסתית. אז טוב, זה היה היום הסרטון המהפכה התייסתית הראשונה. הם לא היו כל כך ארוכים, זה היה של 2 דקות. זה לא כל כך, כי אין הרבה מה להסביר על המהפכה התייסתית.